בוקר טוב, אנחנו עוסקים היום בישעיהו. היום נעסוק בישעיהו נ"ח. זאת הפטרה של מה? ואמר סולו סולו פנו דרך. לפני ראש השנה, לא? זו ראש השנה, מתחמם, יום כיפור שחרית. אז בואו נראה את ה... אנחנו נתחיל פרק נ"ז מפסוק ט"ו, איפה שמתחילה ההפטרה. ואמר סולו סולו פנו דרך, הרימו מכשול מדרך עמי. כי כה אמר רם ונישא, שוכן עד וקדוש שמו, מרום וקדוש ישכון, וידקה ושפל רוח, להחיות רוח שפלים ולהחיות לב נדכאים. כי לא לעולם הרי ולא לנצח אקצוף, כי רוח מלפני יעטוף ונשמות אני עשיתי. בעוון ביצעו קצבתי ועקהו אסתר ואקצוף, וילך שובה בדרך ליבו. דרכיו ראיתי וארפאהו ואנחהו ואשלם ניחומים לו ולאבליו. בורא ניב שפתיים, שלום שלום לרחוק ולקרוב, אמר אדוני הופעתי. והרשעים כי הים נגרש, כי השקט לא יוכל. ויגרשו מימיו רפש בתים. אין שלום, אמר אלוהי לרשעים. קרא בגרון אל תחסוך. כשופר הרם קולך, ואגד לעמי פשעם ולבית יעקב חטאתם, ואותי יום יום ידרוש ומדע הדרכה יחפצון, כגוי אשר צדקה עשה, ומשפט אלוהיו לא עזב, ישאלוני משפטי צדק, קרבת אלוהים יחפצון. למה צמנו ולא ראית? עינינו נפשנו ולא תדע. הם ביום צומכם תמצאו חפץ, וכל עצבכם תנגוסו. הן לריב ומצא תצום ולעקב באגרוף רשע, לא תצום וחיום מהשמיע במרוב קולכם. החזה יצא מתחרהו יום ענות אדם נפשו, על החוף כאגמון ראשו ושק ואפר יציע, הלזה תקרא צום ויום רצון לאדוני, הלו זה צום אבחרהו, פתח אחר צובות רשע, עתר אגודות מוטה ושלח רצוצים חופשים, וכל מוטה תנתק, הלו פרוס לרעב לחמך ועניים ירודים תביא בית, כי תראה ערום וכיסיתו מבשרך לא תתעלם, אז אם בקע כשחר אורך וארוחתך מהרה תצמח, והלך לפניך צדקך, כבוד אדוני יאספק. אז תקרא ואדוני יענה, תשבע ויאמר הנני. אם תסיר מתוכך מוטה, אשלח אצבע ודבר עוול. ותפק לרעב נפשך ונפש נענה תשביע, וזרח בחושך אורך ואפלתך כצהריים. ונחך אדוני תמיד והשביע בצחצחות נפשך ועצמתך יחליץ. והיית כגן רבה וכמוצא מים אשר לא יחזבו ממנו. ובנו ממך חורבות עולם ושדי דור ודור תקומם, וקורא לך גודר פרץ משובב נתיבות לשבת. אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג לקדוש אדוני מכובד, וחיבתו מעשות דרכיך למצוא חפציך ודבר דבר, אז תתענג על אדוני וירכבתיך על במותי ארץ, ואכלתיך נחלת יעקב אביך, כי פי אדוני דיבר. אז אמרנו שזו ההפטרה של יום כיפור, איזה רמזים יש כאן ליום הכיפורים? צום, נכון. מופיע כמה פעמים, למה צמנו ולא ראית? החזה יהיה צום אבחרהו, הלא זה תקרא צום, יום הצום לאדוני, הלא זה צום אבחרהו, וכן על זה הדרך, זאת אומרת, מדובר על צום, עוד מעט אנחנו נצטרך לשאול על איזה צום מדובר. תענית ציבור, איזה תענית ציבור? הגשמים. על הגשמים. מה זה לא יכול להיות? איזה מהתעניות שיש היום לא יכול להיות? לא תשעה באב, ולא צום גדליה, ולא... בקיצור, המקדש עוד עומד על מכונו. אז או שזה יום הכיפורים, או שזה תענית ציבור על הגשמים, כמו שאנחנו מכירים ממקומות אחרים. צום לא שייך, כאילו לא ראית. אפילו יום כיפור לא שייך. אז אנחנו צריך לראות מה זה ולא ראית. אבל פה אנחנו גם נכנסים. מה ציפיתם שיקרה? צריך לראות מה זה ולא ראית. יש פה עוד רמז ליום הכיפורים. חז"ל דרשו לקדוש השם מכובד, זה יום הכיפורים. ואחר כך אני צריך לראות למה דווקא לקדוש השם מכובד, למה זה דווקא יום הכיפורים. אז אנחנו בינתיים בשלב הזה עדיין מתלבטים האם מדובר על יום הכיפורים או שמדובר על
תענית ציבור, תענית גשמים, תענית על הצרות שיש. יש פה איזה רמזים שאתם חושבים שאפשר... איזה ביטוי יש פה שהוא מתקשר לנושא אחר? יום ענות אדם נפשו. ומה זה מצטלצל לנו? ענות. עינוי, איפה כתוב? ואם ייתן את נפשותיכם. זאת אומרת, אם זה יום ענות אדם נפשו, אז מבחינת ההקשר הלשוני, זה ישר מזכיר לנו את יום הכיפורים. מצד שני, יש פה סק ואפר. על החוף כאדמון ראשו וסק ואפר יציע. מה זה סק ואפר? יום כיפור זה יום שמח. למה? למה סק ואפר? או למה צמנו ולא ראית מה שהזכרת? המחילה הזאת ש... זה מתקשר יותר לתענית גשמים. זאת אומרת, לא יורד גשם, נגיד, או יש צרות אחרות. אבל נגיד, ניקח את הדבר הפשוט שלא יורד גשם, אז אנחנו מתענים, אנחנו מצפים שמה יקרה אחרי שנתענה? שירת גשם ו... ולא ירד גשם. אבל זה יכול להיות גם על יום הכיפורים, שיש פה איזושהי תחושה שהשם לא נענה. למשל... שלא הפך ללבן. האדום לא הפך ללבן. לא כתוב שהיה שם לשון של זהורית, והם היו מסתכלים, ואם הוא היה... נהפך מאדום ללבן, הם היו שמחים, ואם לא, הם היו נחלמים. אז למה צמנו ולא ראית? עינינו נפשנו ולא תדע, אולי יכול להיות גם על העניין הזה. אבל יש פה עוד כמה דברים שלא לגמרי ברור. מה הם עושים כאן? קודם כל, יש פה את העניין של שופר. מה אתם אומרים לשופר? איך שופר יכול להתקשר? גם בתאכל. יום כיפור... תוקים בשופר. תוקים בשופר ביום הכיפורים הזה, בתעניות ציבור. הריו, תיקרו בני אהרון, תיקרו, הריו. זאת אומרת, גם יש את העניין של השופר, בואו נראה אם השופר יכול להתקשר. השופר גם ביום כיפור מתקשר. איפה מתקשר השופר? ביובל, לא? או, ביובל, עוד מעט תגיע ליובל. דבר גדול אמרת. חשבתי שתגיד משהו אחר. אבל גם בכללי. שמה? לא צריך... חילונים הוא. חילונים ויום כיפורים. עוזר, יוצא יום הכיפורים, תוקעים בשופר, נכון? אבל התקיעת שופר שיש במוצאי יום הכיפורים, מה משמעותה? שיסתיים הצום. שיסתיים הצום, למשוך היובל, הם היעולו בהר. זאת אומרת, זה ספירת הרגעה, חברים. זהו, נגמר. אפשר ללכת לעשות הגדלת, מתכון יוצאת ואומרת, לך יכול בשמחה לחמך ו... אבל זה לא תקיעת השופר שיש בראש השנה, שמשמעותה זה יום תרועה, שזה עיקר העניין. אז לא מדובר על תרועת השופר שיש במוצאי יום הכיפורים, כי כאמור היא לא העניין עצמו. זה רק סיום ש... זה רק סימן שנגמר, כן? אבל זה בהערת הדבר. אבל... כמו שאמרת, הרב יעקובסון בספר שלו, בחזון המקרא, אז הוא מבאר באמת שמדובר על יום הכיפורים של שנת היובל. אז יש לנו הרבה מאוד קישורים לעניין הזה. קודם כל השופר. מה זאת אומרת השופר? ביום הכיפורים של שנת היובל, יש... מה יש עם השופר? קריאה לשחרר את העבדים. נכון. זה קריאה לשחרר את העבדים, אבל קודם כל יש מלכויות, זיכרונות ושופרות. יש את כל הקולות שיש בראש השנה. מאיפה אנחנו מוצאים את זה? דיברנו על זה פעם, איפה כתוב ראש השנה בתנ"ך? ראש השנה כתוב בתנ"ך רק במקום אחד. לא, בספר יחזקאל, בראש השנה, בעשור לחודש. איפה זה עכשיו שכחתי? בראש השנה, בעשור לחודש, זאת אומרת, זה כתוב, המילה ראש השנה כתובה רק פעם אחת במקרא, והיא ראש השנה בעשור לחודש.
לא זוכר עכשיו איפה זה, אבל זה המקום היחיד. זאת אומרת, ראש השנה, למה ראש השנה, למה יום הכיפורים שראש השנה נקרא ראש השנה? למה יום הכיפורים של שנת היובל, למה שהוא יקרא ראש השנה? כי בעצם מה זה, מה זה שנה? שנה מזה מלשון מעגל, שונה, נכון? אז בדרך כלל ראש השנה הוא פעם אחת בשנה, ויש לנו גם מחזור של 7 שנים, ויש לנו גם מחזור של 50 שנה. אז המחזור הזה של 50 שנה הוא הוא בעצם ראש השנה. עכשיו, כשכתוב ראש השנה בעשור לחודש, זה מוכרח להיות מה? יום הכיפורים. אתם יודעים מה זה בעשור לחודש? כן? זאת אומרת, מה קורה כל שנה? כל שנה מתחילים מחזור חדש, כן, צדיקים, בינוניים, רשעים, אנחנו מכירים, נכון? התחלה חדשה, אנחנו מכירים את התחושה הזאת. ראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום הכיפורים, יש פה התחלה חדשה. פעם בשבע שנים יש גם סוג של התחלה חדשה. מה יש? אנחנו עכשיו מוצאי שביעית, נכון? מה קורה? שמיטת חובות, נכון? זה מגדל כאילו, מי שהפסיק. חוזר לגדל כאילו, מי שהפסיק. חוזר? חוזר להמשיך לעבוד את האדמה. נכון, הייתה אחרי ההפסקה של שנה, שלא איבדנו את האדמה, חוזרים לעבוד, אבל ההתחלה החדשה במיוחד היא באה לידי ביטוי בעניין של שמיטת חובות בסוף השנה השביעית. מה קורה פעם בחמישים שנה? גם השדות חוזרות לבעליהם, וכמובן אבן נרצע שהוא ממש סמל של מישהו שהכי הכי מסכן, הכי הכי נמוך, לא רק שהוא עבד, הוא עבד נרצע ועבדו לעולם, לא, לא, לא. ועבדו לעולם זה עד עולמו של יובל, כן? אז יש פה איזושהי התחלה חדשה. והשופר שקיים, אז באמת הוא, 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 הוא מסמל את הקריאה הזאת, כן? ברגע, ההתחלה החדשה. אז זה מסביר גם מה זה כשופר הרם קולך. האם הנבואה הזאת היא נבואת נחמה או נבואת תוכחה? מה אתם אומרים? תוכחה. למה, מה למשל יש פה? אני אומר להם שהם לא מבינים, לא הבנתם מה זה צום בכלל. לא הבנתם מה זה צום, אין לריב ומצאת צום ולהקוד באגרוף רשע. השם לא רוצה מה שאתם עושים. השם לא רוצה את מה שאתם עושים. תראו מה כתוב בפסוק ב', ואותי יום יום ידרשו, ודע דרכי יחפצו, וגוי אשר צדקה עשה, ומשפט אלוהיו לא עזב, ישאלו משפטי צדק, קרבת אלוהים יחפצו. אז הם בסדר או לא בסדר? יש פה עוד אחת. הם חושבים שהם בסדר. עוד אחת שעושה את ההבדל, מה היא? עוד אחת. ואותי יום יום ידרשו, ודע דרכי יחפצו, כן. כגוי, איך אומרים את זה בעברית היום? כאילו. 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 כגוי, כאילו שאתם גוי אשר צדקה עשה ומשפט אלוהיו לא עזב וכו' וכו'. אבל זה רק כאילו. אתם באמת לא מבינים? אתם באמת שמים דגשים על דברים שהם לא חשובים. את הדברים החשובים באמת, אתם לא מתקנים, אתם לא מתייחסים אליהם. עוד מעט נראה את זה, הם ביום צומכם תמצאו חפץ. מה זה חפץ? שאדם אומר, אני חפץ. מה זאת אומרת? מה? אינטרס. אינטרס, אני רוצה. הם ביום צומכם תמצאו חפץ. ביום הצום זה יום שאדם צריך שחרר. עכשיו אתה עומד בתפילה לפני השם, אתה צריך להתפלל, אתה צריך לעשות חשבון נפש. אבל אתם, ביום הצום, אתם עדיין מה? אתם את הרצונות הפרטיים שלכם, וזה בא בהמשך. וכל עצמכם תינגוסו. המילה תינגוסו היא מילה חשובה פה. מה אומרת המילה תינגוסו? ממשיכים לשעבד את העבדים שלכם. או,
זאת אומרת, לא יגוס את רעהו. זה בא בקשר לשמיטת כספים. זה כמובן בא בקשר למה עוד? ליובל. ליובל! תראו, לא תצורו כיום להשמיע במרום כולכם, זה איזשהו זיוף. איפה יש פה רמז לשחרור העבדים? הלא זה צום מבחריהו, פתח חרצובות רשע, התר אגודות מותה, ושלח רצוצים חופשים, וכל מותה תנתקו. על מה מדובר? מה זה חרצובות? חרצובות זה סוג של אזיקים. יש את חרצובות הלשון. הוא שחרר את חרצובות לשונו והתחיל דבר, דבר, דבר בלי אחריות. חרצובות זה סוג של אזיקים. התר אגודות מותה. מה זה מותה? זה כמו עול של... עול של בהמה. כן, יש בירמיהו, לבוא את המוסרות והמותות. אז תשחררו, אם יש אדם שיש עליו עול, למה יש עליו עול? כי הוא עבד, אז... התר אגודות מותה. באופן סמלי, תשחרר את העול הזה ו... תן לו להיות חופשי. ושלח רצוצים חופשים. מה זה הרצוצים? אם נשנה עוד אחת, אם נשנה עוד אחת, במקום רצוצים, אפשר לקרוא לזה רצו... מה? רצועים! עבד נרצע! שלח רצוצים חופשים, זה העבד הנרצע הזה, שכמו שאמרנו, הוא הסמל של אדם שאין לו חירות. ושלח רצוצים חופשי וכל מותה תנתק. שוב פעם שנייה העניין הזה של המותה. זאת אומרת, ביובל, כשתוקעים בשופר, אז כתוב שתקעו בשופר, חזרו קרקעות לבעליהם והעבדים יוצאים לחופשי. אבל אם זה לא עובד, אז מה אומר, מה אומר השם לנביא? קרא בגרון, אל תחסוך כשופר עם קוליך. מה היה אמור לעשות את הפעולה הזאת של לשלח את הרצוצים? השופר. אבל בשופר הם לא שומעים. אז קרא בגרון, אל תחסוך, תגיד להם, תוכיח אותם. קרא בגרון, אל תחסוך, כשופר הם קוראיך, ויגד לעמי פשעם ולבית יעקב חטאותיו. עשית הפעולה שכאילו השופר לא הצליח לעשות. השופר לא הצליח לעשות, אז אתה צריך לעשות את זה במקומה. יש בירמיהו נבואות שאחרי ששחררו את העבדים, אז כבשו אותם בחזרה. זאת אומרת, אנשים לא עומדים בעניין הזה של לשלח את העבדים. כן, בהפטרה האחרונה, לא? כן, הפטרת משפטים, כן. אז... הלא פרוס לרעב לחמך ועניים מרודים תביא בית. מי זה העניים המרודים האלה? אפשר לפרש מי אלה? אלה שנאלצו למכור את השדות שלהם ועכשיו היו אמורים לקבל אותם בחזרה ו... לא יחזור להם. אז עניים מרודים תביא בית לבית, לשדה שהוא, שזה הבית שלו, זה השדה שלו. ואתה צריך לשחרר לו את זה. עכשיו, הלא פרוס לרעב לחמך, כשמשחררים את העבד, יש מצוות הענקה. הענק תעניק לו, מין מענק שחרור כזה. כמו חייל שמשתחרר מהצבא, וכל מה שהיה בצבא, הצבא נתן לו אוכל, נתן לו לינה, נתן לו בגדים, ועכשיו פתאום הוא יוצא. מה אני עושה? עכשיו אומרים, אתה יודע מה, בוא, אנחנו שמענו לך קצת בצד, הנה, כך מענק יכול להתחיל. אז אותו דבר העבד, העבד מצד אחד באמת, הוא היה עבד, אבל מצד שני, הוא לא היה צריך לדאוג לעצמו, לא לאוכל, לא לבית, לא, שום דבר. אז הענקה, הלא פרוס לרעב לחמך ועניים מרודים, תביא בית. זאת אומרת, ישעיהו אומר, אתם לא תופסים את הצדדים העקרוניים של הצום, אלה שיותר קשה לעשות אותם. במקום זה אתם מעדיפים לעשות כל מיני דברים חיצוניים. למשל מה?
לחוף קדמון, ראשו, בשק ואפר יציאה, זה הרבה יותר נוח. הולך, תשמע לך את השק, איפה, מה, הנה. אני באמת, כיפור, אני... אבל תוך כדי זה, הן ביום צומכם תמצאו חפץ וכל עצמכם תנגוסו. היה שמיטת כספים, אבל הוא פוגש אותו בבית כנסת, ומה הוא אומר לו? אתה זוכר ש... שאתה עוד חייב לי כסף. ואם זה לא עובד, אומר לו, רגע, אבל הייתה שמיטת כספים. הן לריב ומצאת עצום, ולהקות באגרוף רשע. אתה לא תשלם? אז אני, יש לי אמצעים איך לגבות את זה, כן? להקות באגרוף רשע. לא תצורו כיום להשמיע במרום כולכם. זאת אומרת, זה לא החפץ של הקדוש ברוך הוא, זה החפץ שלך. הרבה יותר קל לקחת דברים חיצוניים, וככה שאדם יחוף כאגמון ראשו ושהוא מקופף, אז הוא מראה שבאמת הוא נכנע כביכול, אבל לא, לא, לא. עכשיו, הערה, שאנחנו דיברנו על זה בהמשך, יש כאלה שרצו לקחת מפה ולהגיד, אתם רואים, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתצום ביום כיפור, הוא לא רוצה שתקריבו קורבן, הוא רוצה שבאמת מה? בן אדם לחברו, זהו. לא מדויק. יש פה בהחלט דגש על בן אדם לחברו, אבל זה לא סותר את העובדה שצריך לצום וצריך להקריב קורבנות, צריך לשמור שבת וצריך לקיים את המצוות של התורה גם בן אדם למקום. אני אומר את זה בגלל שזה גם סוג של מזמור קלאסי, שאתם רואים? הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתצומו. לא, הוא לא רוצה שתצומו באופן חיצוני ותבטלו את המצוות העיקריות שבין אדם לחברו, אבל זה שתי מערכות שמשלימות אחת את השנייה. זה לא שתי מערכות שסותרות. להפך, הן משלימות. אני חוזר בחזר. שאלה מה כאילו המופת של היהדות? שאלה כאילו מה המופת של היהדות? בן אדם למקום הוא הבן אדם? גם וגם. מי אתה אוהב יותר? את אבא או את אמא? אם אתה אוהב את אבא, סימן שאתה לא אוהב את אמא. לא נכון. אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, ואתה אוהב את הבן אדם לחברו. יש שני צדדים שמשלימים אחד את השני. פה, באמת היה מצב שאנשים ברחו במרכאות לדברים החיצוניים, לבשו שק ואפר וכופפו כאגמון את ראשם, ועיכו באגרוף רשע מי שלא נתן להם את החובות, שבעצם התורה ציוותה על שמיטת חובות. לא שילחו את העבדים. אז הנביא מוכיח אותו, אומר, למה זה? זה רק צד אחד, כן? יש ביטוי בתריסר שאפרים היה כעוגה בלי הפוכה. מה זה עוגה בלי הפוכה? שמצד אחד זה כבר נשרה, ומצד שני זה בכלל לא הפוך. זאת אומרת, יש פה חוסר דיספרופורציה, חוסר התאמה בין הצד של בן אדם למקום ובין על החברו. ובגלל שהם לא מקפידים על בן אדם לחברו, אז הם עוד יותר עושים את עצמם ככה בבן אדם למקום. זה לא טוב וזה לא טוב. לא צריך שאתם תהיו במקום של לחוף כאגמון ראשו ושק ואפר יציע. לא, לא, זה לא, זה לא רצון השם. טוב, אנחנו נחזור לזה עוד כמה דקות שנגיע לסוף, אם קשים משבת רגליך. יש פה מסכת שלמה שאין לנו עכשיו זמן בשביל להיכנס אליה, של סור מרע ועשה טוב, כן? זאת אומרת, הלא זה צום מבחריהו, פתח הרצובות רשע, תר על גבודות מותה, שלח את צוצים חופשי וכל מותה תנתקו, שזה סור מרע. הלא פרוס, לרעב, לחמך, הרעים, עובדים, תביא בית, כי תראה הרוב וחיסיתו, מסכה לא תתעלם, זה עשה טוב. ואחרי סור מרע ועשה טוב, יש גם את השכר. אז יבקק השחר עוריך, ברוך אתך מרע תצמח, והלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך, אז תקרא והשם יענה, תשבה ויאמר הנני. ושוב, חזרה לסור מרע ועשה טוב. סור מרע, אם תסיר מרתוכך מותה, שלח אצבע, מדבר אבא. מה זה שלח אצבע? אתה חייב לי, ואם לא זה, וואי וואי וואי. זאת אומרת, לא השתנה הרבה מאז. זה סור מרע, אם תסיר מתוכך המותה, שלח אצבע ודבר אבן, ועשה טוב, ותפק לרעב נפשך, ונפש נענה תשביע. ושוב השכר,
וזרח בחושך אורך ואפל אתך כצהריים מנחך אשר תמיד והשביע בצחצחות נפשך בעצמותיך יחליץ והיית גגן רבה וחמוצה מים אשר לא יחזרו ממה ובנו לך חורבות עולם וזה דור ודור תקומם וקורא לך גדר פרץ משורר נתיבות לשבת. אפשר לעשות ניתוח הרבה יותר מפורט של כל הצדדים האלה, מה שלא נעשה עכשיו, שיש שם התפתחות בתוך הסור מרע ובתוך העשה טוב ובתוך השכר גם כן. כל אחד מהם יש תהליך פנימי, אבל שהשיעור שלנו הוא שיעור יותר קצר, אז אנחנו נסתפק בעניין הזה. אם תשיב משבת רגליך, שבת מאן דכר שמיה, מה אתם אומרים? יום כיפור, נקרא שבת, שבת שבתו. אם תשיב משבת רגליך עשות חפצך ביום קודשי וקראת לשבת עונג לקדוש השם מכובד, לקדוש השם מכובד, אז חז"ל אמרו מסכת שבת. פשטו שזה כן שבת. סליחה? פשטו שזה שבת ממש. לא, פשטו שזה בשבת, שזה יכול להיות גם, שזה מוסף על יום הכיפורים. לקדוש השם מכובד, אז חז"ל דרשו, זה יום הכיפורים שאין בו אכילה ואין בו שתייה. כבדהו במה? בכסות נקייה. אבל כתוב וקראת לשבת עונג. העונג הזה הוא בדיוק ההפך ממה? ניסק וההפך. זאת אומרת, אתה יכול, אתה אמרת קודם, כשהתחלת שיעור, אמרת, זה יום שמח. זה יום שמח עם עינוי כאילו. אוקיי, יש עינוי, אבל יש פה משהו שמאוד משחרר, יום כפרה תעבון. אז יש פה איזשהו ממד של שמחה, אין שמחה כהתרת הספקות, והייתי הולך על זה עוד יותר, אין שמחה כהתרת האבונות, כמחילת האבונות. אז תתענג, שוב, קודם היה עונג, ופה יש את תתענג. וזה יכול גם להתקשר לתחילת ההפטרה. ואמר סולו סולו פנו דרך הרימו מכשול מקרב, מדרך המים. יש פה איזשהו מכשול, יש פה איזושהי הבנה מה זה יום הכיפורים. יש פה דרך, הדרך זה לא רק למחילת האבונות שיעשו לחביב, יש פה דרך שהיא דרך יותר טובה, דרך יותר נכונה. ברגע שאתה מעניק, ברגע שאתה משחרר את העבד, ברגע שאתה מוחל על החובות, אתה משחרר לו את השדה. וואו, זה גם משחרר משהו אצלך. עכשיו יש פה גם כמובן את העניין שבמידה שאדם מודד, והמודדים לא. לא סתם היה קודם את העניין של סור מרע ועשה טוב והשכר הוא מיד. עכשיו, השכר זה לא רק מה שהשם ייתן לך, השכר זה גם עצם היכולת שלך לעשות מעשה טוב, להידבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא, מהו חנון, איך אתה יהיה חנון, מהו רחום, איך אתה יהיה רחום. הרימו מכשול מדרך עמי, הדרך היא כבר עומדת, המכשול זה כאילו דבר חיצוני שאתה בא ושם והוא מפריע, תרימו את המכשול הזה, תפתח להם את העיניים, תגיד להם. ככה אמר רב הנישא שוכן הרי קדוש מרום וקדוש אשכון, ודקה ושפל רוח. מה קשור פה דקה ושפל רוח? לחיות רוח שפלים, לחיות נב נתקעים. מי זה השפלים והנתקעים האלה? זה העבדים שקראנו עליהם קודם, זה בעלי החובות. אתה רוצה שתהיה לך השעת שכינה, שתהיה לך מחילת האבון, כל מה שאנשים מבקשים ביום כיפור, מרום וקדוש אשכון, אבל דקה ושפל רוח. כשאתה נמצא עם האדם הזה שנמצא כל כך נמוך, כל כך מסכן, שמה אתה מוצא את השכינה. טוב, דרכיו ראיתי ורפאהו והנחהו והשלום ניחומים לו ולאבליו. שלום, שלום לרחוק ולקרוב, אמר השם ופאתי. והרשעים קיים. למה דווקא קיים? הרשעים קיים נגרש כי השקט לא יוכל ויגרשו ממאיו רפש וטיט. בקצה של הים יש את הרפש, את ה... למה דווקא התיאור הזה של הים? מה מזכיר הדבר הזה של הים שהוא מבקש? הוא נוגס בחוץ. הוא נוגס! הים מבקש להשתלט על כל העולם, כן?
ביום השלישי יקבעו המים במקום אחד, ותראה היבשה, כל המדרשים, על החול ששמתי לו גבול, כמו שמופיע בספר איוב, והים הוא כל הזמן בתנועה של לתפוס עוד, זאת אומרת הוא עשיר, אז עכשיו הוא רוצה להיות יותר עשיר, שיהיה לו עוד כסף, כל האנשים שהוא צריך להחזיר להם כסף, שהוא צריך להחזיר להם את השדות, לא הוא עושה את התנועה הזאת כמו הים. אין שלום, אמר אלוהי לרשעים. אתה חושב שהוא העשיר הזה, אתה חושב שהוא שמח? אומר הנביא, אין שלום. יכול להיות שיש לו המון כסף, אבל אין לו את מנוחת הנפש, אין לו את הרגיעה, אין לו את השמחה. והצד ההפוך זה אם תשיב משבת רגליך. מה זה אם תשיב משבת רגליך? חז"ל דרשו את זה גם על העניין של תחום שבת. אם הוא מוציא את הרגל שלו מחוץ לעירות, מה מסמל התחום שבת? יש לך גבול. בניגוד לים שהוא מבקש כל הזמן לעשות את התנועה הזו ולקחת עוד ועוד, אם תשיב משבת רגליך זה אומר אפילו על ההליכה שהיא פעולה כל כך פשוטה, יש לך גבול, והגבול הזה ממקם אותך באיזשהו מקום יותר רגוע. זה שלך, זה לא שלך, תרגיע, זה בסדר. אוקיי, זה לא שלך. אוקיי, נרגעתי, הבנתי איפה אני מתחיל, איפה אני מסתיים, מה מותר לי, מה עשו. אנשים צריכים גבולות, ילדים צריכים גבולות, ילדים הרבה פעמים עוברים את הגבול בשביל שמישהו יגיד להם סוף סוף מה, זה לא, זה אסור. לא בבית ספרי, ילדים בכוונה עוברים את הגבול והורים לפעמים, טוב, אני אבטר לו. אז אם אתה מבטר לו, מה קורה עכשיו? הוא עובר עוד גבול, עוד גבול, עד שסוף סוף מה? מישהו יגיד לו, תשמע, זה לא! אז אם תשימי שבת רגליך, זאת אומרת שאתה מציב לעצמך את הגבולות, וואו, איזה כיף, אין מישהו מבחוץ, הורה, מורה, מדריך, קצין, מישהו שאין לך, לא, לא, מי אומר? אני אומר לעצמי, וואו, איזה כיף, אני לא צריך מישהו אחר, אם תשיב משבת רגליך, אתה באופן אישי. עשות חפצך ביום קודשי, זה לא למתת מלאכות של שבת. מה זה עשות חפצך? מה דרשו את זה חז"ל? שלא יהיה הילוכחה של שבת, כי הילוכחה של חול. שלא יהיו עסקיך, שלא תתעסק בעסקים שלך בשבת. כל העניין של מוקצה, שזה לא איסור, אבל זה אתה אומר, אוקיי, זה לא, אני לא צריך. בשבת לא מתעסקים עם זה. וואו, איזה כיף. וקראת לשבת עונג. העונג זה לא רק שיש לך ארוחה טובה, לא רק שיש לך בגד יפה, אלא אתה מתענג על השם, אתה יכול לשחרר. ואז ואכלתיך נחלת יעקב אביך. נחלת יעקב אביך זה נחלה בלי מצרים. אם אתה יודע לשים לעצמך את הגבולות, אז הקדוש ברוך הוא נותן לך נחלה בלי גבולות. עד כאן חברים.